שלום, הסרטון הבא הוא על סדרות, והוא יעסוק בסכום של סדרה הנדסית אינסופית. אני אתרגל בנושא. התרגיל הוא הגבול שאין שואף לאינסוף של חמישית מינוס 1 חלקי 25 פלוס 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 מינוס 1 בחזקת n מינוס 1 כפול 1 חלקי 5 בחזקת n. טוב, אני טוען שזה סכום של סדרה הנדסית. אני מזכיר שסכום של סדרה הנדסית סופית, אם יש לי q ועוד q בריבוע ועוד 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 q בחזקת n, אז הגבול, אז הסכום של הסדרה הזאת זה q כפול 1 מינוס q בחזקת n חלקי 1 מינוס q. כאשר, כמו שאנחנו רואים בסכום של הסדרה ההנדסית, יש לי מנה קבועה בין כל שני איברים, המנה q בריבוע חלקי q זה q, q בשלישית שזה האיבר חלקי q בריבוע חלקי q בריבוע זה q, וגם פה אני שם לב שהמנה שלי היא מינוס 1 חלקי 25 חלקי 1 חלקי 5, זה יהיה מינוס חמישית, והבא בתור פה פלוס, 100, פלוס 1 חלקי 125 לחלק למינוס 1 חלקי 25, זה גם יהיה מינוס חמישית. זאת אומרת, יש לי פה סכום של סדרה הנדסית, יש לי כאן סדרה הנדסית, ואנחנו כאן אמורים לחשב את הסכום שלה, כאשר אין שואף לאינסוף, זה בעצם אומר כאשר הסכום יהיה אינסופי. טוב. אבל בשביל להראות שאני בדיוק בסגנון הזה של הסכום, אני אעשה כמה מהלכים. למרות שראיתי כבר שיש לי מנה קבועה, ואני באמת בסדרה הנדסית. טוב, איך אנחנו נראה שזה באמת q, q בריבוע? כי כרגע כאן עם הסימני מינוס זה עוד לא נראה ככה. אז מה שנעשה, דבר ראשון, אנחנו נוסיף מינוס גורם משותף לכל הסכום פה, ואת 1 חלקי 5 בחזקת n בכל מקום נכתוב בתור חמישית, כל זה בחזקת n. כן, למשל 1 חלקי 25 זה יהיה 1 חלקי 5 בריבוע, שאנחנו נכתוב את זה בסגנון של 1 חלקי 5, כל זה בריבוע. אז שני דברים, אחד להוציא מינוס החוצה, שני לכתוב את 1 חלקי 5 בחזקת n בתור חמישית בחזקת n. הנה עשינו את המהלך הזה. כשהוצאתי מינוס החוצה, אז כאן אני עכשיו מקבל מינוס, פה זה הופך לפלוס, והאחרון, בגלל שהוצאתי מינוס, אני יכול לכתוב את זה בצורה של מינוס 1 בחזקת n. כן? כי מינוס 1 בחזקת n זה כמו מינוס 1 בחזקת n מינוס 2, למשל, זה אותו דבר. כי מינוס 1 בריבוע זה 1. אז באמת זה מה שאנחנו מקבלים, ואחרי שקיבלתי את הדבר הזה, אני איפה שיש לי מינוס 1, יש לי הרי בכל מקום בעצם מינוס 1 בחזקת n, אבל עכשיו שזה בדיוק אותו דבר כמו המעריך של החמישית, אני אכניס אותו פנימה לתוך החמישית, אז אנחנו נקבל משהו כזה, מינוס בחוץ נשאר, אבל בכל מקום, איפה שיש לי את החזקה, אני מכניס את המינוס 1 פנימה, אני מזכיר לכם, זה מהחוקי חזקות, a בחזקת n כפול b בחזקת n, זה בעצם a כפול b בחזקת n. בעצם אפשר, אני יכול להכניס את המינוס 1 פנימה, ויש לי מינוס חמישית, אז גם פה, אין לי, כאן זה בעצם כתוב לי מינוס 1 בריבוע, שאני מכניס את הפנים, אז זה מינוס 1 חלקי 5, כל זה בריבוע. אז כל המקומות אני מקבל מינוס חמישית בכל מיני חזקות. אוקיי, עכשיו אני בדיוק בסגנון של q ועוד q בריבוע, יש לי מינוס חמישית, מינוס חמישית בריבוע, וכן הלאה וכן הלאה, ועוד מינוס חמישית בחזקת n, אז הניחוש שלי, או החצי ניחוש שלי שזה סדרה הנדסית, שזה סכום של סדרה הנדסית, נכון? ואני אפילו יכול להגיד שה-Q שלי הוא מינוס 50. אז בואו נכתוב את הסכום של ה... יש לי כאן n איברים. מה הסכום של n איברים בסדרה הנדסית? אז המינוס, אני מזכיר לכם, היא בחוץ נשאר. ה-Q שלי הוא מינוס 50, אמרנו. אז זה מינוס 50, שזה ה-Q, כפול 1 מינוס מינוס 50 בחזקת n, זה ה-Q בחזקת n, חלקי 1 מינוס מינוס 50. אוקיי, בוא נעשה איזשהו צמצום קצר, 1 מינוס מינוס חמישית זה פלוס חמישית, זה יוצא 6 חמישיות, ועכשיו אם אנחנו נשים לב לשני דברים, 1 מינוס חמישית זה גורם שהוא בין מינוס 1 ל-1, ולכן בחזקת אינסוף, שאין שואף לאינסוף, זה ילך ל-0, אז הדבר הזה הולך ל-0, שאין שואף לאינסוף ויש לי בפנים בסיס שהוא קטן, הוא בין מינוס 1 ל-1, אז שאין הולך לאינסוף זה הולך ל-0, אז למעלה בעצם במונה יש לי 1,
חמישית חלקי 6 חמישיות זה שווה בדיוק שישית. וזהו, אנחנו חישבנו את הסכום של סדרה הנדסית אינסופית. בהצלחה!